אצל דודות מזגין, שטר של 100 כבר שווה סופגניה אחת מצופה זהב. מה הופך סופגניה להיות סופגניה ששווה 100 שקל? אז בוא נראה לך. בוא נתחיל. הוא נחוש להוכיח שיש תמורה לאגרה. תוך המיקסר מכניסים פנימה סוכר, ביצים, חלב, קמח, שמרים, אישה בינונית בערך 4 דקות, לוקח שעון, הכל חייב להיות פה מדע מדויק. שפת וניל, איכותית, מגיע מצרפת, קמח, גרידת לימון, בוא תראה איזה יופי. צק חתיך, שוקלים 30 גרם יחידה, 7.89, 900. 900 שקל. אני חושב שאתה תנסה לעשות, טל. יש לך ביטוח שאני אגע בדבר כזה? קרר אותה, קרר אני יודע, לא דבר כאלה. בסדר, בוא נראה. אנחנו מוכנים לטיגון. נוציא את זה מהשמן. הבצק כבודו במקום המונח. אוקיי, אנחנו עכשיו... באנו בשביל המילוי, דודו. כן, המילוי עצמו, אנחנו שמים שמנת על הגז, ואני אוהב המון וניל. אוקיי, אנחנו שמים את זה אפרן. נותן לנו איזה טוויסט מיוחד בטעם. ככה, להרגשה של יוקר המחיה בפה. חד משמעית. לוקחים מסננת, אוקיי? לתוך השוקולד. לתוך השוקולד. וואי, בא לי להיות שם. שגם השוקולד עצמו הוא שוקולד יקר. איזה שפיטה מזה עכשיו? יש לך כפית? לא טעים. לא טעים. אפשר עוד? נמלא את הסופגניה לפני שהיא נכנסת לפריזר. אנחנו מכניסים את הסופגניה שלב ראשון לתערובת של חמת קקאו עם שוקולד לבן. לא מעט ביקורת הוא ספג כשהשיק לפני כמה שנים את הסופגניה שהפכה לאייקון. אז אמרו, מי זאת מזגין שיכול למכור סופגניה ב-100 שקל? מי הוא בכלל? שיתחוף את זה. שיתחוף כל מיני משפטים כאלה. אבל זה לא מונע ממנו דווקא עכשיו מלהחזיר אותה למדפים. קורונה, משבר כלכלי, לא עובר בראש. לחשוב פעמיים אולי... שמע, אנשים לא נוסעים לחול, אנשים לא יושבים במסעדות, אנשים מתנחמים במתוק, הם רוצים את היצירות הטובות, והם מקבלים את זה. אני לא ראיתי שלוי ויטון הפסיק להמציא איזה משהו ושאנשים הפסיקו לקנות. בזמן שהסופגניה מתקררת, עוד מזגין מציג לנו את היצירה החדשה שלו. סופגניה עולה 100 שקל? כן. הפרלין כמה? 50 שקלים. 50 שקלים פרלין? כן. שים לב איך זה נפתח, יש פה סופגניה וגנה של שוקולד. יש סופגניה בפנים? יש סופגניה בפנים. זה גם טעים? תנסה. המרכיבים איכותיים, זה נכון, אבל מה שמוביל אנשים לשלם במיטב כספם 100 שקלים על סופגניה אחת הוא סמל הסטטוס, הזהב. פשוט מברישים זהב, 24 קראט. הפינאלי, הוא נוסיף דף זהב. המחיר השערורייתי הוא חלק מהמותג, כזה שלא כל אחד יכול להרשות לעצמו. יהיו משאירו בסופגניית הזהב פאר היצירה, יהיו משאירו בה בימינו סמל לחוסר טעם. אבל הטעם... טאביס, ראשון, חבוד. אתה שומע את הקרנצ'יות? אתה מרגיש את המילוי? אני בא אליך, אתה עושה לי ב-95? אפילו שקל אחד אני מרגיש. עם כל הכבוד לאות מזגין, אות מזגין, ראיתי. אני הכי אוהב סופגניה רק עם ריבה. פשוטה. לא נוגעת לסופגניות. לא נוגעת. רק לביבות, מכורה.